עוגה. אין חגיגה. בלי עוגה. איפה עוגה. איפה רוצה אחורה. בעלייה. איפה? נו, תשאיר לו מה, הוא לא... רגע. לעבודה. אין חגיגה. למה רצתי? כי רציתי. רצוף? איפה לא, ברמזורים נאלצתי לעצור, אבל רצתי איפה העוגה? בראבו! הופה! איפה הכתר שלו? איפה הכתר? הוא אומר לך, יום הולדת לענבר, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום... הוא רוצה את העוגה. עוד פעם. לא. עוד אחד. הנה, עכשיו. כן. עוד פעם. אתה תרקוד לנו? אין חגיגה. מוכר, סתם, דידי עוד פעם משהו קרה, ריב בי ליפס, הוא לא יהיה. איפה העוגה? איפה? לא, ממלה, אי אפשר, זה זז לי באמצע. היא לא מוכנה לשמוע. אבל עזוב, אבל זה לא אני. עכשיו בגשם להתקשר. לא צריך רוצה. רצתי ביום שישי.